עזאזל. המחשב יש לו כל מיני אותיות ציניות שאני לא מבינה כלום. אופיס 650, אנטיבירוס 150, ופעם 150 הכל עושים לך את זה בעשרה תשלומים לריבית. עכשיו אני אגיד לך משהו, את צריכה שתי מחשבים או שצריכה מחשב אחד? נחפש צדיקי. יצאתי או לא יצאתי? יצאת צדיק. איזה גבר, יצאת צדיק בענק.